Mais ça principe aussi alfi. Vesharing dam shirim vezen echmad. Mais ça principe pour im yossi alfi. Im si pour tovata lo levad. Mais ça principe pour im yossi alfi. בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מעל פסגה אחת רמה, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם, גבירותיי ורבותיי, את חלקו השני של סיפורי מקולת, הסיפורים של המקומות והאנשים של פעם, כשהיו קונים חצי לחם, והיו קונים חתיכה גבינה קרש, והאימא שלי הייתה עושה להם את הגזוז. היא הייתה פשוט לוקחת את הריבה של התפוזים, וזה היה גזוז תפוזים. והיא הייתה לוקחת את הריבה של הפטל או של התות שדה, והיה גזוז תות שדה. למי שהייתה אפשרות לייצר את עצמו מחדש ולמכור בלירה, זה היה המון. בגרוש, זה היה כסף. במיל, זה היה כסף. המיל היה החלק האלפית של הלירה. ואנשים בכל זאת קנו במיל וקנו בלירה והיו מאושרים. כי הייתה תקווה. בימים האלה, היום, כשאנחנו מסתכלים על המקולת, יש לנו שקלים ויש לנו הרבה מאוד שקלים בכל מקום. ובכל זאת אנחנו שואלים את עצמנו, אולי פעם היה יותר טוב. אני לא חושב, כי פעם היה קשה מאוד. אבל הגעגועים לאתמול הם אחת המחלות האנושיות. המחלה הזאת שמביאה אותנו לחשוב שפעם היה טוב, לא מקדמת אותנו לשום מקום. אני מאמין שפעם יהיה טוב. אבל כדי שנדע איך היה פעם, היה לכם סדרה של סיפורי מקולת, עם האנשים הטובים ביותר בעניין, כולם בני המקולת, עם טוביה צפיר, עם דני קרמן, עם יחיאל ספרה, עם חיים באר, ועם רמי לוי, שהתחיל את חייו מהמקולת. והנה האחים צנחני יביאו את השירים של אז, וכולנו יחד בסיפורי מקולת, חלקו השני של הערב. בבקשה. בתשלומים, בתשלומים, על כל דבר בתשלומים, בתשלומים. כל המשכורת הולך למכולת, כל המשכורת הולך למכולת. איי, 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 בתשלומים. כל יום אשתי קונה סמלה, כמובן יצא דוגמה חדשה. חוץ מגרביים וארנק פתאום לבשה לי דוגמת צו, ואין צמת דוגמת טרפז הייתה דומה ממש לעז. מה שאת לובשת לא מתאים, אחד קונה כל הבגדים, אחד קונה כל הבגדים. בתשלומים, בתשלומים, על כל דבר בתשלומים, בתשלומים. כל המשכורת הולך למכולת, כל המשכורת הולך למכולת. איי, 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 בתשלומים. אשתי אוהבת לחיות בחובות, תגידו לי מה לעשות. לביתי לה אלף לירות, הכל בריבית ובשטרות. רוצה להחליף הבילונות, גם השולחן והכיסאות. קנתה איזה ספה, ואני יושבת לבד על הרצפה, יושבת לבד על הרצפה. למחרת קמתי חולה, הלכתי מהר אצל רופא, בדק אותי ונתן לי זריקות. בסוף הגיש לי חמש לירות. חמש לירות? אל תגזים, אני משלם רק בתשלומים. בתשלומים, בתשלומים, על כל דבר בתשלומים, בתשלומים. כל המשכורת הולך למכולת, כל המשכורת הולך למכולת. איי, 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 בתשלומים. פעם נכנס
נכנסתי לבית, ראיתי בו מלא דברים, בוט, הגז, פריג'ידר, הייתי בו מכבסת בגדים. אמרתי לעצמי, אני גר בבית משוגעים. שאלתי את אשתי, איך את קנית את כל הדברים? אל תדאג, אל תדאג, אני משלם את הכל בתשלומים, על כל דבר בתשלומים, כל המשכורת הולך למכולת, כל המשכורת הולך למכולת, איי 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 איי, בתשלומים, על כל דבר בתשלומים, כל המשכורת הולך למכולת, כל המשכורת הולך למכולת, איי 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 איי, בתשלומים, איי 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 איי, בתשלומים. אחי חמים, אתה יודע חיים, אתה עכשיו מדבר יידיש חופשי פה, ואני רוצה להגיד לך שהייתה מכולת מתחרה. תמיד יש לכל בעל מכולת, הייתה מכולת מתחרה. מה הייתה המכולת המתחרה שלכם, של קוזלובסקי? רוט ואימבר, זה המכות הלכו שם. ושלך, ספרה, מה הייתה המכולת המתחרה? ברקוביץ'. מכות, פשוט מכות. אצלנו המכולת המתחרה הייתה של שלפרוק. שלפרוק היה עושה לאבא שלי את המוות, הוא היה איש נחמד נורא, אבל כולם היו עושים, היו אומרים, לא, נקנה אצל מנחם, יש לו 10 ילדים, איך הוא יפרנס אותם? אני השביעי, איך הוא יפרנס אותם? ככה היו באים אל אבא שלי. יום אחד, הבן של שלפרוק, חיים שלפרוק, ראה שהאבא שלו כזה כנראה כיתר בבית עליי וכזה, ועל האבא שלי, אז הוא אמר, יוסף, תגיד, אתם העיראקים יודעים שפות, נכון? אמרת לו, אני לא יודע, אני יודע עברית ואני יודע ערבית. הוא אומר, אתה רוצה ללמוד יידיש? אמרת לו, מה הבעיה? למד אותי, אני אלמד. הוא אומר, אין בעיה, שיעור ראשון. אתה הולך לאמא של שולם, ואתה אומר לה, בוקר טוב, גברת שולם, ביידיש. עכשיו, שולם היה חבר שלי, והוא אהב אותי מאוד, ואני אהבתי אותו גם כן מאוד, כי שולם היה שונא את האימא שלו שהייתה מדברת איתו יידיש, כי כל פעם שהייתה מדברת איתו יידיש, הוא אומר, חצי תיץ' שמיתי, ואימא שלי כשהייתה מדברת, היא עבדה לחנך, ואני הייתי צועק על האימא שלי, וככה נהיינו חברים ממש בנפש, שונאי אמהות ממש. אמרת לו, טוב, תגיד, איך אומרים את זה? הוא אומר, אתה הולך אליה ואומר לה, אימא של שולם, קישמרן טוחס. זה בא לי ישר, בקלות. ישר. אמרת לו, מה הבעיה? אתה רוצה עוד משהו? לא, לא, תתחיל ככה. לא הכל בשיעור אחד. לא הכל בשיעור אחד. עכשיו, האמא של שולם הייתה עומדת תמיד על המדרגות של המדרגות היו מחוץ לבית, כזה בתים של עמידר, של המדרגות בצד החיצוני של הבית, והיא הייתה מטטה מלמעלה למטה, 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 ועולה למעלה, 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 ויורדת למטה, ואני רואה אותה ככה בדיוק, עולה, עולה, עולה. עכשיו, המטטה לא היה, מי היה לו מטטה? מי בכלל קנה בימים ההם מטטה? היה ביטול. היו הולכים לפרדס, לוקחים זרדים כאלה, קושרים אותם כזה בחוט ברזל, ועושים את זה על כזה בד כזה של אחד העצים, וככה יש לך מטטה הומייד, מה שנקרא. ההימי שמטטה. מה הייטטה? בייזים, בייזים. לא, אני משחק על מילים, תן לי לחיות עם הרבה. ואז היא עולה, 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 ואיך שאני רואה אותה עומדת בשיא של המדרגות, אני אומר לה, אמא של שולם! ואז היא אומרת לי, יור מיין קינד? אמא של שולם! קישמרן טוחס! עכשיו, לאמא של שולם היו עיניים, שני אגמים כחולים, יפהפיים, ופתאום אני רואה רשפים של אש יוצאים לה מהעיניי, הכל אדמומי כזה, אין, הכחול הולך ונעלם, והיא אומרת לי, ווזוקסי! ואני אומר לה, קישמרן טוחס! ועכשיו אני כבר מבסוט בעצמי, אני כבר, יש לי דיאלוג ביידיש, לא, אני כבר לא, זה סתם פושט. אני כבר מנהל דיאלוג ואני מאושר, ואני רואה את אמא של שולם מניחה את המטטה מאחוריה ונותנת לעצמה לרדת ולמטטה לרדת אחריה, טינג, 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 מתקרבת אליי, אני כבר לא יודע, אני כבר רואה בעירה, מה זה שני להביורים כאלה יורקי אש, ואני מסתכל שזה מיישר בעניינים, ווסוקס, טימן, קט, וקישמן,
והיא לוקחת את המטאטא, וקנה, שקטה, קנה, קטה, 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 קטה. כל הסרטים מתפוררים עליי, ומאז אני מדבר יידיש חופשי. לא סייאתי. פעם אחרונה ששמעתי אותך מספר את זה, גמרת בזה שהיא באמת נשקה אותך בתחת. לא. אני זוכר את הסיפור הזה. תגידו לי, איך אתם הייתם מסתדרים במקולת עם החבית של הדג מלוח? החבית של הדג מלוח הייתה, כתבתי שיר קצר על זה, תשמעו. בלילה היו מוציאים את החבית של הדג מלוח החוצה, כי בבוקר אם היו פותחים, היה הריח חונק אפילו את הדגים. ואבא חוזר ושואל, איך אפשר לאכול דגים מסריחים? תגידו לי רגע אחד, אתם גם אכרתם דג מלוח אצלכם במקולת, או שזה היה אסור? אני הייתי מתחנן לפני אבא שלי, אמרתי לו, בוא נה, למה זה במרכז החנות? באמת, זה מסריח, זה לא דגים לשבת. אומר, תראה, תראה, בקושי באים קונים. בקושי באים קונים. ותראה, במקום שאין איש, גם היירינג יכול להיות פיש. יוסי, אתה יודע שהיו דברים שהיו על השולחן, והם היו ככה פתוחים, ואותם היה אפשר לטעום. באמת זה היה חלק מעל הקרדות, או מהדגים מהחלווה, כל מיני כאלה דברים. והעניין הזה של, נגיד, היה אחד שהיה בא אצלנו, אני לא אגיד את השם, כי אולי יש פה איזה קרקורים שעוד זוכרים, אני לא רוצה להגיד. והוא היה מכל דבר טועם. וכמובן, אוכל, אומר, גורניש, דרק, שייסה. הייתי שאפשר להגיד הרבה דברים על הדברים האלה. ובסוף היה קונה סודה בחצי גרוש. אז אבא שלי קרא לו דרדר שטיקר, הצמא, האיש שהיה צמא. כשאימא שלי, כשאני היום רואה את התוכנית שהם קוראים לזה באנגלית, בעברית קוראים לזה מה יגידו השכנים, אתם זוכרים? אז אימא שלי הייתה ממש הבן אדם הזה. זאת אומרת, בשבילה המעמדות זה היה הדבר הכי חשוב. כשהייתה רואה מרחוק שמגיע דוקטור קושנר, הרופא, היא הייתה הזאת, היא הייתה עושה עם הליפסטיק והכל, או הסגיפוץ, על הכל, העיקר שהרופא יהיה נחמד. אשתו בטח טוב, עוד יותר טוב. אשתו מאוד אהבה אותי, וזה לא היה דבר רגיל כי אף אחד לא אהב אותי. לא ההורים שלי ולא זה, אבל היא, הגברת קושנר אהבה אותי. ואימא שלי תמיד הייתה מחזיקה ממני כשהייתה שומעת שמישהו אחר אוהב אותי. אז היה לי איזה משהו, כוח אצלה, לימים. כן, לימים, כשהייתי בדבר, היא פעם הייתה מספרת לכל השכנים, חנה זמר אמרה שהוא גאון, או משהו עליי, פעם חנה בטעות. אז מה שתמיד אמרו, היה מגיע הרופא, והרופא, לא היה אף אחד נחשב שם או מה. אבל היו גם מעמדות אחרים, למשל, מה קורה שפתאום הייתה מגיעה התימניה, מה שנקרא, דה תימנקה, שאתמול בבוקר הייתה עושה לנו את הכביסה, ועכשיו היא באה בתור קליינטית. איך מתייחסים אליה? זה בעיה גדולה, אתה יודע. אז אמא שלי הייתה עושה את הפרצוף הכי נקי וניסתה באמת לדבר אליה הכי יפה, אבל לא הייתה יכולה איכשהו להתאפק, והייתה אומרת, יונה, יעקב אומר שבפיג'אמה היו קטמים אחרי שחיבסת, ככה, בזמן שהיא הייתה קונה מלפפונים וכל זה. לא הייתה יכולה. עכשיו גם יעקב היה אומר, זאת אומרת, הציטוט, זה בכלל טכניקה שהיום אני מכיר אצל הרבה, זה, אני לא, נגיד, היו שואלים איך העגבניות היום, אז אמא שלי הייתה אומרת, היום בבוקר יעקב אמר לי, כאלה עגבניות עוד לא היה לנו אף פעם. זאת אומרת, הדבר הזה של לצטט את אבא שלי, זה היה דבר יוצא מן הכלל, ואז היו כל אלה שאיך הם בודקים כל דבר, אז מה שעל השולחן, תואמים, אבל אם יש אבטיח, אז אתם יודעים את כל הטכניקות, ומישהו שהיה שובר את האבטיח, אז אני הייתי צריך לנקות. העניין הזה של הטעימות והבדיקות של האוכל, זאת פרשה בפני עצמה, אולי נגיע לזה אחר כך. אצלנו כשהביאו את התרנגול על העץ הזה, תרנגול, סוכריית תרנגול אדומה כזאת, זה היה בפתח תקווה טכנולוגיה כבירה. אנשים היו, אבא שלי היה קונה שניים, שלושה כאלה, ותוקע את המקל ככה, שלושה תרנגולים על מקל. עכשיו, לא היה צלופן או זה. אנשים היו מסתכלים, בוא נע, איך עשו את זה? איך עשו את התרנגול? ותגיד, זה גם מתוק? התשובה לאיך עשו תמיד, זה עשו בחוץ לארץ, נכון? זה היה תמיד, כן. ואנשים היו תואמים, אחרי כמה זמן מהטעימות, כבר התרנגול היה יורד לו הראש, ולא ראו, ואבא שלי היה משתגע, ואכלתם לי את כל התרנגול. עכשיו, בעניין של הדג מלוח, הייתה אחת עיראקית שהייתה קונה אצל אבא שלי דג מלוח קבוע, והוא היה משתגע ממנה, הוא היה אומר, אבדלק,
מה את, למה את, למה אדם? היא אומרת, אני מתגנת אותם, זה טעים. אוי, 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 רבי, תגיד לי, אתה עוד מוכר את דגמלוח הרבה, אה? אני מת על דגמלוח, דרך אגב, אני משוגע על הדבר הזה היום. היום זה הולך במשקל. כן? וכולם קונים, כולם קונים. כול, זה, אבל יש כל מיני שמות. מה זה כולם? אני מדבר גם עיראקים. אלא מה? אלא מה? טוביה, יש לך איזה משהו שאתה רוצה להפליל את אביך? היה בעניין הקהילתי וכל זה, הזכרת קצת את בית הכנסת, שם בקרקור, לא היה בית כנסת, אבל אצלנו כן היה בשכונה. אצלנו היה בשכונה, והייתה אווירה דרך אגב, אפרופו שמחת תורה, אני מזכיר זכר צדיק באמת, את הרב ידידיה פרנקל, שהיה רב השכונות, היה גם הרב הראשי של תל אביב, אחרי, והוא החותן של הרב ישראל לאו, והוא גר ממש מולנו ברחוב קורדוברו, ממש מולנו, ואנחנו היינו ברחוב הרצל, כמו שסיפרתי, ובית הכנסת שלו היה ברחוב עמק יזרעאל, שלימים נקרא רחוב ידידיה פרנקל. ואני כילד, כששיוויתי את דמות אלוהים מול פניי, זה היה הדמות של הרב ידידיה פרנקל, ממש ככה. עכשיו, אבא שלי רצה להוריד אותי מהעץ הזה, דווקא זה עניין של חינוך אולי נכון, ורצה, אז הוא סיפר לי סיפור קטן, הוא אמר לי, תשמע טוביה, איזה יהודי בא לרבי, ואומר לו, אדוני הרב, הכלב שלי מת, ואני הייתי מאוד קשור אליו, אולי אתה מוכן לתת לי אישור חד פעמי להגיד על הכלב קדיש? אז הרבי אומר, קדיש על כלב, חילול קוידש! אבל רבי, אני הייתי מאוד קשור לכלב הזה. אז הוא אומר, אתה יודע מה? תלך שני רחובות מכאן, יש בית כנסת של רפורמים. אולי הם יגידו לך קדיש על כלב. הוא אומר, תודה רבה רבי. אני מקווה שהם גם יקבלו את ה-$2,500 שרציתי לתרום לבית הכנסת. רגע, רגע, בוס לויבסטה, מה אתה רץ? למה לא אמרת שהכלב יהודי? אמרת, דיברת על רב בית כנסת? אתם יודעים שהמקולטניק הוא לא היה רק מקולטניק. הוא יכול להיות היה גם החזן או הגבאי. אבא שלי למשל היה הגבאי. הוא עזר לרב להטרים אנשים לבית כנסת. ויום אחד נכנס יהודי לבוש בחליפה יוקרתית לבית כנסת. רואים שהאיש עשיר. ניגש לרב ואומר לרב, אני רוצה לתרום לבית כנסת $100,000. הרב ככה מסתכל עליו ואומר לו, אבל אני אף פעם לא ראיתי אותך בבית כנסת. מי אתה? אתה לא ראיתי אותך מתפלל כאן אצלנו. אז הוא אומר, לא, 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 אני בדרך כלל לא מתפלל, בכלל לא מתפלל. אבל תראה, לפני שנתיים עמדתי לפתוח עסק חדש. הסכמתי בבוקר, הנחתי תפילין, אחרי המון המון זמן, הנחתי תפילין, התפללתי וביקשתי מהקדוש ברוך הוא, שהכל יצליח לי, והקדוש ברוך הוא שמע בקולי, ואני עושה מיליונים, אז אני רוצה לתרום $100,000. אז הרב ככה מסתכל עליו, ואומר לו כמעט בבכי, תסביר לי, תגיד לי, תסביר לי, אומר, איך זה שאני, הרב, 50 שנה, כל יום, 3 פעמים ביום, מתפלל ומבקש מהקדוש ברוך הוא פרנסה, ואין לי מה לאכול, ואתה פעם, אחת, קמת והתפללת, הוא נתן לך מיליונים. אז המיליונר אומר לו, 50 שנה, כל יום, 3 פעמים ביום, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, בטח שהוא לא ייתן לך, כי אתה נודניק. כן, מאמי, מה אתה אומר? חיים קשים במקולת היום, אה? יש הרבה מקולות. יש להם טענות נגדי. אני, יש לי טענות נגדך מאוד, ואני אסביר לך למה. כי כשפתחו את הסופרמרקט הראשון בארץ, לא, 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 הוא היה בכיכר דיזינגוף, שם פתחו את הסופרמרקט. אני הייתי בהפגנה. בן יהודה. טוב, אני באתי מפתח תקווה, אני לא יודע איפה זה היה. טעית ברחובות, אתה לא... לא, אני טעיתי כנראה ברחובות. אבל בכל אופן, האבא שלי לקח אותי בתור אקזמפלר שצריכים לרחם עליו. לחם, לחם, עבודה, מה זה, מקולות?
מה זה, בחור, פותחים סופרמרקט, זה יהרוס להם את החיים. מה עשה אבא שלך, דני? אני אספר לך סיפור. הנה, ספר לי אתה. זה מה שסיפרו לי, זה מה שלימדו אותי למעשה, לפני שהתחלתי את העבודה. איזה מקולניק אחד, למעשה, כמו שאתה מספר, פתחו לידו סופרסל גדול, ונהיה לו בעיה. הוא יהיה לו קשה להתחרות מול הסופרסל, ותמיד הם התחרו על הלחמניות. לאותו סופר, למעשה, הוא היה קונה יותר בזול מאשר אותו מקולת, ולאותו מקולת היה את האופציה להפסיד רק אגורה אחת. טוב, אותו בעל סופרסל שאמר, אני את אותו מקולת יחסל אותה, ואז נניח סתם דוגמה, אם הוא קנה לחמניה ב5 אגורות, או 10, נתחיל ב10 אגורות, קונה ב10 אגורות, ואז הוא אמר, אני מקור ב9. עכשיו, מה עשה בעל המקולת? הלך קנה מאותו סופר, ומחר ב8, כי הוא יכל להפסיד אגורה אחת. וככה זה המשיך. מ8 ירד ל7, הוא מוכר ב6. הוא קונה ממנו, הוא מוכר ב5. עכשיו, בעל הסופרסל אומר, בונו של עולם, איזה כוח יש לבן אדם הזה, בעל המקולת? מה, הוא קונה יותר מזול ממני? וככה זה רץ. מ4 הוא מוכר 3, בינתיים הסופרסל מפסיד 5 אגורות, והוא מפסיד אגורה אחת. וזה ככה המשיך והמשיך והמשיך. זה למדו אותנו בעיראק, שתדע, ככה להתחרות. זה טור חשבוני, עיוני. אני אבל מכיר, אני מכיר היום בעל מקולת שלא קונה מהסיתונאים, הוא הולך לסופר עם... כמו שלך. קונים אצלנו באמת. כמו אצל, נשבע לך, אני אומר את זה באמיתי לגמרי. הוא הולך לרמי לוי בפתח תקווה. זה בן אדם שיש לו מקולת היום, בפתח תקווה, היום. ואני אומר, תגיד לי, למה אתה לא קונה מהסיתונאים? הוא אומר, הסיתונאים לא רוצים לקנות לי 5, 4, 7. הם רוצים תריסרים, רוצים הרבה. אני לא יכול לקנות הרבה. אז אני נכנס, קונה אצלו ב7, מוכר ב8. יאללה, מספיק לי, מה... אני רוצה לספר לך סיפור אמיתי, שאשתי לפני חודשיים יושבת דרך אגב כאן בעולם. קראנו לחלק של הסיפורים האמיתיים, אני מבין. בדיוק, כן. סיפור אמיתי בנושא הזה, אני לא יודע. איך קוראים לי אשתך, אדוני הנכבד? היא רק לא אומר אשתי. אשתי עדינה. בבקשה, עדינה. אלן. כן. שהיא יד ימיני, היא בתל אביב נתקעה ורצה לקנות שמפו לילדים, ואז היא נכנסה לאחד החנויות שם בתל אביב לקנות שמפו, ואז הוא ביקש בכמעט איזה פי 2 מהמחיר שאנחנו מוכרים, היא יודעת את המחיר, ואז היא אומרת לו, זה יקר, אצל רמי לוי יותר זול. אז הוא אומר לה, מה את רוצה ממני? אני קונה אצל רמי לוי ומוכר פה. הוא לא ידע שהיא אשתי, דרך אגב. היה משפט נהדר שבעיתון אמרו שזה... תקנה בעיתון. לא, אצלנו, כן. אתה הזכרת לי קודם שהאביך היה קונה סטוקים. כן. נכון? שש. אתה זוכר, טוביה, את התקופה שהיו שומעים רק איזה רמש שעומדים לעלות מחירים, אנשים היו מתחילים לאגור, היו קונים סוכר, 10 קילו, זה 20 קילו, כל, אפילו עופות היו הוא קונים... הוא היה מוכר עוף בשקל 90. נכון, לא מה אתה מדבר? היו בשקל, אנשים, בשקל, כן. בשקל. היו קונים הכל, 5 ארגזים עופות, שמים אחד אצל הילד, אחד אצל האפו, זה היה משהו מטורף, כי ידעו שהמחיר עומד לעלות. רגע, תגיד לי, אבל מה יותר גרוע מלקנות היום עוף בשקל, מלשמוע היום ברדיו שהמחיר של העוף ירד, כן? אחרי שקנית 5 ארגזי עוף. אתמול. מה יותר גרוע? יש יותר גרוע. מה? לשמוע ברדיו מחר שגם מחיר הארגזים ירד. תגיד לי. אגב, מה שהאבא שלי הכי שנה, אתה בטח תסכים איתי, זה את הסוכנים. הסוכנים שהיו באים למכור לו סחורה. הוא היה מזמין 5 ארגזים של משהו, שולחים לו 50, העיקר למכור, אני רוצה 10 סבונים, שולחים לו 100 סבונים וככה וככה, וזה היה משגע את אבא שלי, אין לו מה לעשות עם זה, והסוכן רוצה למכור. ויום אחד הסוכן הזה ככה מגיע לחנות מקולת, איכשהו נכנס, בא למקולת, מתנפל עליו, הוא אומר לו, תגיד לי, מה זה צריך להיות הדבר הזה? מה זה צריך להיות? אני מזמין לך 5, אתה שולח לי 25, זה די עם זה. הוא אומר לו, בחייך, בחייך, אל תצעק עליי עכשיו, אל תצעק עליי. אשתי בבית יולדות, השארתי את הטלפון של החנות, מי היה שם בטלפון עם פעם, שהם צריכים להודיע לי מה נולדני, אז בחייך, תהיה בהזנה, אל תצעק עליי. איך שם מדברים? הטלפון מצלצל, הוא מרים, כן, כן,
מזל טוב, בטח שאני אמסור לו, בטח שאני אמסור לו, שלום, שלום. ואז הוא אומר לסוכן, מזל טוב, נולדה לך חמישייה. הסוכן היה לבן, שחור, כחול וירוק. רגע לפני שהוא עומד להתעלף, הוא אומר לו, מקולת תקנו. עכשיו אתה מבין איך מרגיש בן אדם שמקבל יותר ממה שהוא הזמין. זה גם סיפור אמיתי, יחיאל. זה היה במסגרת הסיפורים האמיתיים, אני מבין. אמיתי לגמרי. תגידו לי רגע אחד, אתם בתור הילדים של המכולת, לא כינאו בכם בשכונה שאתם ילדים של המכולת, שתמיד אתם, יש לכם משהו? יש לכם ופלה, יש, כן, כינאו. כן, אפילו חברי יהודה אטלס בספרו, והילד הזה הוא אני, הוא כותב שם שתמיד הוא כינה בילדים של בעלי מכולת וחנויות שמוכלים תמיד, ואני בציור שציירתי שם, עשיתי ד' על ה... חולצה שידעו שזה אני. יהודה תמיד נורא נורא היה מקנה שאצלנו, שאני אוכל את הקושי, מה שנקרא, ראש קושי. היום אסור להגיד את זה, אבל היינו אוכלים את ה... יהודה תמיד קינה. לא, היינו, כולם היו מקנים. הקרמבו הזה. הקרמבו, אבל אני עוד רציתי להגיד קודם על הקנאה שהיה, אתם דיברתם שמקנים בסופרמרקטים. אצלנו המתחרה היה הצרכנייה. אלא שהצרכנייה היה להם חיסרון שהם לא גרו שם. אנחנו גרנו במכולת, על יד המכולת, אז אפשר להטריד אותנו וכולי. אז תמיד היה הסיפור הזה, סיפור אמיתי, יחיאל, כמו הסיפורים שאתה מספר, שבאו לאבא שלי ואמרו לו, כמה עולה הבייגלה? אז הוא אמר שקל, אז אמרו לו, אבל שם בצרכנייה מוכרים לי בחצי שקל, אז הוא אומר, אז תקנה שם. אמרו, אבל אין להם, אז הוא אומר, של אבא שלי, שלי אין, אני מוכר ב-20 גרוש. מה שנקרא, זה גם כן, מהסיפורים האמיתיים האלה, אתה יודע, שקראנו אצל דרויאנוב, כן. זה מזכיר לי את אבא שלי שהיה מוכר מחברות לבית ספר. אז מחברת חשבון, אם אתם מכירים את זה, ומחברת עברית, היה עולה 80 אגורות. מחברת חלקה לציור, שקל. אמרו, לתי, למה? למה המחברת, המחברות חשבון ועברית זה ככה? והמחברת החלקה של זה, זה שקל. אומרת, תגידו לי, אני צריך לשבת למחוק לכם את הקווים בחינם? חיים, אתה נכנס לדיכאון מהסיפורים האלה, נראה. לא, לא, אני מנסה להתאושש. אבל אני בתור הבן של התנובה, היה לי תפקיד, חוץ מלהדביק את התלושים, בלילה, זה ללכת, אני הייתי מה שנקרא ההולכה הביתה, כמו שיש אצלכם שמביאים הביתה את הדברים, אני הייתי עולה. וההליכה, זאת אומרת, קודם כל נכנסתי לבתים והתמלאתי קינה, בתים שיש שם פרחים, בתים שיש להם עוד חדר. אבל אני רוצה לספר לכם סיפור אחד, שלחו אותי לאחד האנשים, ואני בא, המסעית של אדון עתיק עומדת שם בחוץ, מורידים, פורקים פסנתר, הנכדה של בעל הבית החליטה לנגן פסנתר וקנו לה פסנתר, גר מדרגות ירושלמי חיצוני, ואדון עתיק עומד, מי שהכיר אותו היה בעל חברת הובלות הגליל, חסידים נסעו למירון בעזרתו, באמצעותו, ופורקים, כמובן שהסבל הוא מהסבלים שישבו ברחוב הסולל, פינת רחוב יפו, היו שם חבר'ה שבאמת בעלי גוף, פנדרי גיבור כאלה, חבר'ה שמנים וזה, והוא לוקח את הפסנתר, טוען אותו על גבו ומתחיל לעלות במדרגות, אני עומד עם הסלים בחוץ, אי אפשר לעלות למעלה, והבחור שעולה עם הפסנתר חוטף מכה במעקה מצד אחד, ואחר כך מכה מצד שני, אדונטיק עומד לתלוש את השערות וזה, והוא צועק לו, שבי עם שכל, עם שכל שבי. ושבי הוריד לאט לאט את הפסנתר בישורת, ואמר לו, אדונטיק, אם היה לי שכל, אני לא הייתי עובד בסבלות. זה שיעור בחיים. מתאבס אל הקופ. כן. זה לא היה הובלות, זאת אומרת, אני למשל הייתי עושה את המשלוחים, כמו שיש היום, באמת. היה לידינו בית אבות. אתה מבין את ההבדל בין ירושלמים לבין בני ברקים, אצלהם זה הולכות. הולכות, או, בדיוק, בדיוק. ואצלך זה משלוח. נכון, ובמיוחד היה לנו בית אבות, תכף אני אספר לכם, אני וטובי עשינו סיבוב שם פעם,
ואני הייתי עוזר לאלה, הם היו באים לקנות בבית אבות, לא היה אוכל מה, אז היו באים למכולת וקונים להם לחדר, ואני הייתי לוקח להם ועוזר להם ללכת לבית, בדרך הם היו אומרים לי, איזה מצווה אתה עושה, הייתי ילד 13, איזה יופי, ותראה, יום אחד גם אתה תהיה זקן, ושילכו לכל הרוחות, הם גם צדקו, אני מוכרח להגיד לך. וטוביה, טוביה ואני לא מזמן, טוביה בדצמבר כבר יהיה בן כמה? 72, וגם אני כבר אחרי בר מצווה. אז הלכנו לראות איזה בית אבות, היום זה לא בית אבות, היום זה נקרא דיור מוגן, נכון? הוא לקח אותי לזה בבית אבות כזה יוקרתי מאוד, אבל החלטנו לפני שאנחנו נכנסים, בוא נדבר קצת עם הדיירים, לשמוע איך זה פה. וטוביה מזהה שם איזה שתי זקנות בנות 90 בערך, משחקות קלפים. הוא ככה ניגש אליהם ומתחיל לדבר ולדבר ולדבר. אני כבר רואה שהם לא מזהות אותו בכלל, לא יודעת מי הוא. בסוף אחת אומרת לו, תגיד לי, מה אתה מדבר כל כך? במה אתה רוצה? נו באמת, תלך מכאן, אתה מפריע. טוביה נורא נעלב. הוא נעמד ואומר לה, את יודעת מי אני? אז היא אומרת לו, אוי, תראה, אני לא יודעת מי אתה, אבל אם תיגש למשרד יגידו לך. אוי. אורה קוראת לאמא. אמא, זה יוסף מהמכולת. מה הוא רוצה? הוא אמר שהוא רוצה בקבוקים. כן, הם ליד הדלת. ואני לוקח הבקבוקים והולך מהבית של אורה, והיא לא מבינה שלא הבקבוקים מעניינים אותי. לא הבקבוקים. אבל היא לא מבינה. היא לא מבינה, אורה. כי אני יוסף, הבן של המכולת, אז אני לא יכול סתם. אז חשבתי שהבקבוקים זו סיבה טובה, אבל אורה לא מבינה. כי אני יוסף, הבן של המכולת, ואורה לא מבינה. האוטו שלנו גדול וירוק, האוטו שלנו נוסע רחוק, בבוקר נוסע בערב ושם, מובילו לתנו בביצים וחלב, בערב ובערב ושם, מובילו לתנו בביצים וחלב, האוטו שלנו גדול וירוק, האוטו שלנו נוסע רחוק, בבוקר נוסע בערב ושם, מובילו לתנובה ביצים וחלב, בבוקר נוסע בערב ושם, מובילו לתנובה ביצים וחלב. אני רוצה לשאול אותך, רמי, תגיד לי, איך יכול להיות בעולם הזה שאתה בתור ציוני נלהב נתת לסינים לקנות את תנובה? תסביר לי אתה. אם אני הייתי רמי לוי, הייתי קונה את תנובה. אתה יודע, החלום שלי שהייתי ילד לגבי הסינים, שאם הייתי מוכר לכל סיני במבה אחד, הייתי מיליארדר. אז... אז לא, לא קנית את תנובה. לא. טוביה. כן, סליחה. אז יש סיפור או אין סיפור? לגבי תנובה? כן. לא? אני, מה שאני יכול לעשות זה לקנות מתנובה, אבל לקנות את תנובה? זה מה שאני עושה, קונה מהם. טוב, אנחנו נגיע לזה, אני חושב, לא? אם זה יימשך כך. בסוף יכול להיות שגם כן, אולי נקנה את תנובה. נראה אם הסינים ירצו למכור. אתה לא קונה מסיני שום דבר. סיני לא מוכר. סיני... קונה וקונה וקונה וקונה. במחיר שהוא קנה את תנובה, תאמין לי, הוא ישמור אותו טוב, טוב, טוב. אתה אומר שדפקו אותם? ככה אומרים, אני יודע. וואלה, אתה יודע מה? תן לנו את הסקופ של היום. הסינים נדפקו מזה שקנו את תנובה? תשמע, אתה יודע מה? תן לסינים להגיע לארץ, שלא נגיד שדפקו אותם, הם עשו עסקה טובה. בסדר, אוקיי. טוביה... אברהם, אני לא מציע לך לעשות עסקים עם הסינים. כי הם צרי עין. אוקיי, טוביה, יש לך שיר במיוחד לערב זה. הכנתי שיר, כן, ליום זה, שכתב אותו משה אלון, שהוא עיתונאי והוא סופר, והוא גם כתב שיר יפה, ועם האחים צנחני נעשה היום
זה גם היסטוריה. זה פרמיירה. זה היסטוריה, כן, פרמיירה. נעשה היום ספתח. אתם כמובן תצטרפו בפזמון החוזר. סוף סוף נשיר בציבור. עכשיו הגיע את פרידה, וזה הזמן לומר תודה, לפני שמתחילים כאן עוד שבוע. ולהורים המותשים חוזרים סוף סוף ללימודים, אז בואו ונשיר כאן הללויה, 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 הללויה. צרות אף פעם לא חסר, ומי את דאש עוד זוכר, כשיש את המשוגע מצפון קוריאה. וגם אם דונלד קצת נלחץ, נעשה אנחנו מאמץ, נשיר כולנו יחד הללויה, הללויה, שלום עם בני הדוד, מתי העסק יעבוד, ושני ימים יגורו כאן לבטח. לא שיר תלונה אני כאן שר, זה שיר תקווה ליום מחר, ואז כולם ישירו הללויה, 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 בראבו, בראבו. חיים, אתה תאהב את זה. האמא שלי הייתה באה לבית ספר, וכל פעם שאני הייתי מופיע או עושה מה שהייתה, ואני הייתי נכנס למה זה בושה, אני הייתי, רציתי רק למות, שהאדמה תפתח את פיה, תקבור אותי, שאני... והמנהל של הבית ספר, שהיה באמת צדיק, הכרתי אותו אחר כך כבן אדם מבוגר, ואני יודע עד כמה הוא היה בסדר, שרגה בן דוד, קורא לי ואומר לי, יוסף, אתה יודע מה אמא שלך עושה? אני חשבתי, זהו, אני עכשיו, יותר טוב שאני אמות, מה הוא הולך להגיד לי? די, אני לא בא לבית ספר בחיים יותר. הוא אומר לי, האמא שלך עושה כמעשה הלוויים. הלוויים היו עושים, מזה באה המילה הללו. להלל זה לעשות, אני רואה את המנהל שלי עושה את מה שאימא שלי עושה, כולו לא. אני אומר לו, המנהל, אתה צוחק עליי? הוא אומר, לא, ממה אתה חושב באות המילים? המילים באות מזה שאנחנו, מה שאנחנו שומעים. והלוויים היו עושים, וזה היה להלל. ככה הלוויים היו עושים. האימא שלך בסדר גמור, היא עושה הללויה, אתה יודע? לך תסביר לחיים של אנשים שהיום, שמנהל בית ספר, יגיד לך דברים מהסוג הזה. כשאני אמרתי בקובה למישהי שהיא אמרה שהיא נוצריה אדוקה, והיא אמרת לי, הללויה. אמרת לה, you're speaking Hebrew. אז היא אומרת, no. אמרת לה, yes. Jesus was Jewish. No. No. I have a friend named Maria. Tomorrow she comes. I tell her she won't like it at all. אמרת, but hallelujah is praise God. Hallelujah is God. No, היא הייתה בהלם. אז אם המנהל שלי היה רואה את הקובנית הזאת, הוא היה מסביר לה מאיפה הלווים היו מתחילים להלל את היער.
חברים וחברות, סיבוב אחרון למכולת. הנה הצ'אנס האחרון. מי יודע עוד אם יהיה דור שיספר סיפורים על המכולת הזאת. אבל אנחנו כמעט דור אחרון, בוא נבדוק. דני, מה אתה אומר על המכולת אם לא הייתה? אם לא הייתה המכולת? כן. אז היו הולכים לאברבוך, היה לו מכולת אחרת. על ידינו שם. זה מה שגם הסוג שכן הייתה מכולת אגב. התחרות הייתה קשה. ואנחנו ניצחנו כי כפי שאמרתי קודם, גרנו בבית על יד המכולת. זאת אומרת, אפשר היה להפריע לנו גם בזמן הצהריים, וזה מה שהיה קורה תמיד. אנשים היו באים ואומרים, אין לנו לחם, אתה לא יכול להשאיר אותנו ללא לחם לצהריים. ואז אבא שלי היה משתכנע והיה פותח, והיו קונים 50 גרם גרעינים שחורים במקום הלחם. זה היה חלק מהעניין. והיה לנו בין הבית ובין המכולת, היה לנו שם חלון קטן, ואבא שלי תלה שם פעמון כזה של כבשים, והיה מצלצל, כשהיה רוצה שאמא שלי תבוא לעזור לו, היה הולך ונעמד ומצלצל. אבל כשהוא היה נעמד שם, אז היה קצת מוזר לקליינטים, הם ראו אותו עומד מול הקיר, כאילו הוא משתין שם, והם היו אומרים, ינקל כן יש גיינה, הם פישן דהם, למה הוא משתין דווקא שם מול הדבר הזה? והיה לנו סימנים עם הצלצולים. אני אתרגם, אתה לא יכול ללכת הביתה להשתין? בדיוק. היה לנו צלצול אחד לאמא שלי, שניים לאח שלי, ושלושה צלצולים היה בשבילי, וזה היה נורא מבלבל אותנו. מצד שני, הייתה שם תלויה של תמונה של ון גוך, לחסות על החלון איפה שהיה פעמון. אז אצלנו זה היה ללכת למכולת בשביל אמנון ושלי, של אח שלי, זה היה, יש לנו, נו, ון גוך, יש לך צלצול אחד, לך תעזור לאבא. זה היה סיוט, כמו שחיים אמר קודם, העובדה שהיו מהירים אותנו בבוקר ובערב ובלילה, זה היה נורא. אלא אם כן הרופא היה מהיר אותנו, את אבא שלי, נו, אז אבא שלי היה אומר, דוקטור קושנר גם מהירים אותו בלילה, אז שאני לא אלך ואמכור לו שתי עגבניות, אז הוא מחר לדוקטור קושנר שתי עגבניות. כן. דני קרמן. חיים בר. תראו, אני רוצה לספר לכם סיפור עצוב. המכולת, זאת כמו שאמרתי, הבמה. ויום שישי אחד, הגיע לחנות כל שבוע, בכל יום שישי, ילד יתום שקראו לו חיימקה, לפני שנה הוא מת. וחיימקה היה יתום, אמא שלו נפטרה. סיפרו שהיא נשרפה כשהיא הלכה לעשות פרזורה מה... אתם יודעים, מה... שעמדה מתחת ישבה. מהכובע מברזל, עם החשמל. אבל לפני, כשהייתי בבלרוס לפני שנה, סיפר לי קרוב של האישה הזאת שהיא התאבדה. והילד היה יתום, חי עם אבא שלו, וביום שישי הוא בא לקחת את החלות. אמא שלי שמרה, אנחנו היינו שומרי משמרת הקודש, שומרים לה חלות וזה אוהב ככה וזה. וחיימקה בא לקחת את החלות, ואימא שלי נותנת לו את החלות, והוא לא בא עם סל. ועד שאימא שלי ארגנה, אז אישה אחת אומרת לו, ילד, מה זה, אימא שלך לא יכולה לשלוח אותך עם סל? והילד התפרץ בבכי קורע לב, וברח, ואנחנו הלכנו, אני הלכתי להביא את החלות אליהם הביתה, והמכולת, תראו, זה החיים. עד היום כשאני בלילות חולם על הבית, אז זה לא הבית ברמת גן שאנחנו גרים כבר מעל 50 שנה ולא פה ולא שם, זה הבית עם המכולת בקדמתו, עם הבית שפונה לרחוב, ואני תמיד נזכר במשפט שאימא שלי הייתה אומרת כשהיא פתחה את החנות, וזה ביידיש, זה השם של שני הספרים שהוצאתי בהולנדית, כספר מחובר, הטירינגס, הפנסטרינימל, שהתרגום שלו לעברית זה דלת לרחוב, חלון לשמיים. והמכולת שלנו, גם היום, למרות שהדלת לרחוב כבר נסגרה, עדיין היא חלון לשמיים. תודה רבה. חיים בר. אני התחלתי ודיברתי על המיתון. חיים ידידי דיבר על פסנתר. זה מזכיר לי באמת במיתון הגדול באירופה,
קבצן אחד חוזר הביתה לאשתו ואומר לה, תשמעי, המיתון פגע כבר גם בבית של רוטשילד. את יודעת, אני מקבל שם נדבות אצלו, אני לא עיוור, המיתון פגע כבר בו, אין שם כבר את השפע שהיה שם פעם. זאת אומרת, ראינו, מה זה שטויות? נו, מה ראית? תקשיב לי, אני רואה טוב מאוד. מה ראית? תשמעי, אין את השפע שהיה. היום אני הייתי שם, ובמו עיניי אני ראיתי איך ששתי הבנות שלו מנגנות ביחד על פסנתר אחד. טוביה, אם היה נכנס ביבי היום למכולת של אבא שלך, מה היה הדיאלוג בין אבא שלך לביבי? תראה, התקלת אותי, אני יכול לחכות את ביבי, אבל אני רוצה לענות ברצינות, כי אני חושב שהמכולת בסופו של דבר עיצבה גם אותי. אז כמו שאתם כבר הבנתם, את הכישרון ירשתי מהאבא, שבלי שום ספק היה סוג של שחקן מתוסכל, והמכולת ממש שימשה לו כבימה. ואימא הייתה דאגנית והייתה רוצה פרנסה, ודרך אגב כשכבר הייתי מוצלח וכבר הייתי מצליח, זאת אומרת שהצלחתי מאוד, היא עדיין לא האמינה שמהמקצוע שלי הפקה קטנה ארטיסט אפשר להרוויח משהו, והיא אמרה לי כל הזמן שזה לופט גישפטן. כשעוד הייתי צעיר ורק חשבתי על זה, היא אמרה לא כדאי לך, לא יהיה לך מה לאכול, בנקודה הזאת היא דווקא טעתה. אבל סיפור כן אמיתי, ממש אמיתי, זה שיום אחד רציתי לשמח אותה, היא כבר, היא מתה בסביבה טובה בתשעים, אבל כשהייתה פחות או יותר בסביבות ה-80, ביקרתי אותה ורציתי לשמח אותה, כי ידעתי שהפרנסה שלי, היא מאוד דואגת לפרנסה שלי. אמרתי לה, אמא, השבוע היה לי שבוע מצוין, הרווחתי הרבה כסף. אז היא אומרת לי, מה כבר היה השבוע? אז אמרתי, השבוע היה פורים. היו המון הופעות, אז היא אומרת לי, אבל לא כל יום פורים. וזה סיפור אמיתי, דני. זה גם לא פייר שאתה אומר לו ביבי ומקולת. אתה, מישהו רואה בעיניים שלו את שרה עומדת ועוזרת במקולת? אתה יודע מה, קח מי שאתה רוצה, תכניס אותו עכשיו למקולת של אבא שלך, טוביה. האמת היא שבתקופת הצנע אהבתי לבוא למכולת של טוביה ופשוט בלי תלושים, אכלתי גם את התלושים. טוביה צפיר. כן, רמי. מה שנותר לי זה להגיד לכולם, תמשיכו לקנות במכולת כי חייבים את המכולת. רמי, רגע. אני רוצה לשאול אותך בתור כלכליסט, יהיו עוד מקולות בעתיד? בטוח שכן. בטוח שיהיו מקולות, בסופו של דבר צריך גם את המקולת. יש לי אבל... היה שיר יפה, כל הכסף הולך... למקולת. אבל יש לי מידע סמוי שאתה מתכוון לפתוח רשת של מקולות, כי אתה מתגעגע. נכון. אני מתכוון להיכנס לתוך הערים ולשרת את אותם לקוחות שבועיים שקונים ברשתות, לא במקולות. יש מקולות ויש את הרשתות ששולטות על השוק. והמחירים שם מאוד מאוד גבוהים, ולהתחרות בהם ולייצר שם גם כן תחרות, ולאפשר ללקוחות השבועיים שהם האנשים המבוגרים או סטודנטים, כל אלה שלא יכולים להגיע לאותם חנויות שמוכרים בזול, שגם הם יקנו בזול. גם להם מגיע לקנות בזול. רמי לוי. כשהייתי קטן, הייתי זבן, עמדתי במכולת מאחורי הדלפק, מאחורי גבינה קרש וחבית הרינג, מאחורי מלפפונים חמוצים וזיתים מקופסה, מאחורי הקופה, הכסף הקטן והמקרר הגדול, מלא בקבוקים, והיה בא אדון שפירה שנורא אהב לשתות בירה, והיה בולע את כל הבקבוק וגומע אותו אל תוך הקרס, ומשאיר גיהוק באוויר וחוזר לעבוד בחצר. והייתה שם בלומה שהיה לה בית חדש, ובעלה עבד בחברת חשמל, ואימא של יואל נהג אגד, לא סתם, שאבא פרט אצלו כסף קטן, וגם גברת פלה שצועקת תמיד, ילדים, תפסיקו לעלות על העץ, תרדו או שאני משחרר את הכלב. והיו שם אנשים יפים, מכל מיני מקומות, עם כל מיני פרצופים, וצבעים, ומוזרים, ומסתוריים, ועצובים, ומצחיקים. והיה שם דוקטור אייזן, רופא שיניים מגרמניה, והיה שם רומנו,
ובולגרו וקרויטורו והרז'אן ובבז'אן ויעקוביאן. אז לאן הם נעלמו? לאן? לכל מדינה כאן בעולם, מחל לאומי המוכר לכולם, וכל ילד בגן יודע כי האוכל מקרוני הוא איטלקי. לאוסטרים בווינה שניצל טעים, והצרפתים אוכלים צפרדעים, הסינים אוכלים אורז דק ורזה, הקניבלים אוכלים זה את זה. ולנו יש פלאפל, פלאפל, פלאפל. אם הקונה נסתה הזקנה, הסתכתה הזקנה, נקנה חצי מנה, וגם החותנת היום נקבל פלאפל, פלאפל, עם הרבה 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 פלפל. גבירותיי ורבותיי, ערב זה בא אליכם מפסטיבל מספרי סיפורים. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לצוות תיאטרון גבעתיים, אנחנו רוצים להגיד תודה לעיריית גבעתיים ולעיר גבעתיים ולראש העיר רן קוניק. אני רוצה להגיד תודה אישית לסימה שעובדת אצלך קשה והיא מאוד מאוד אסרטיבית. אני רוצה להגיד לך, זה כיף לי היה לעשות איתה את העבודה מאחורי הקלעים. איריס, איריס. איריס, סליחה, איריס. ידעתי שזה משהו מסצמת. איריס, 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 איריס. החלפתי לך את השם, עשיתי מעשה בגוריון. בגוריון היה אומר לך, אם קוראים לך שמחה, קוראים לך סימה. איריס, תודה רבה איריס. אני רוצה להגיד תודה לאנשים היושבים כאן על הבמה בשעה כזאת של לילה וחושבים מה יהיה עם ההרינג בבוקר במקולת, האם ההרינג הזה יהרוג את הפילים שם או לא. דני קרמן, חייבר, יחיאל ספרה, טוביה צפיר, רמי לוי, האחים צנחני, ואתם שאתם הכוח העולה במקולת וזוכרים את הדברים לטובה. תודה רבה לכם שבאתם. אנחנו נסיים. תודה ליוסי אלפי. תודה רבה. פלאפל לעשות זה לא פשוט, פלאפל לעשות זאת אומנות, ויוכל להכין כל בני נאמן, פלאפל של חובל או שלום. המצחיק ביותר הוא על העזים, פלאפל עשוי בידי אשכנזים, מפלאפל כזה תמיד את הרגיש, מטעם מוזר של גפילטה פיש. רק לנו יש פלאפל, פלאפל, פלאפל. לאבא מתנה, לאמא קטנה, לסבתא זקנה, נקנה חצי מנה, וגם צחנה לאומי של ישראל. פלאפל, פלאפל, עם הרבה הרבה הרבה, עם הרבה הרבה הרבה, עם הרבה הרבה פלפל. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.